לפני 21 שנה עמדתי פה פעם. לפני 21 שנה דיברתי על הפסוק למצח עמוד לבן. יש גם לנצח עמוד לנכד? יש להם לנצח עמוד לנכדים? יש מציאות כזאת? הזכירו את הפסוק, למה אשכל שניכם ביום אחד? למה? הפסוק שואל. הפסוק מבין שזה לא דבר נורמלי, שזה לא דבר אמיתי, זה חזיון בלתי אפשרי. נועם ואשתו עדי ובנם נטע יהודה, השם צבי יהודה, שי ואביה עם בנם בארי ושחר, טלי גיטי היקרה, הרב שמואל וילדיהם. אתם גידלתם גיבורי כוח עושי דברו. וממילא גיבורי כוח עושי דברו מדברים על המסירות נפש הגדולה שקיימת בעם ישראל, ולכן למנצח עלמות לבן הולך גם על הבן וגם על הנכד, גם על הקדושה היותר פנימית שמתגלה בימים האלו בעם ישראל. איזה עוצמה, איזה קדושה, איזה מסירות נפש, איזה דיבוק ראינו בחברים. כך אנחנו צריכים להיראות, כך אנחנו צריכים להיות. זהו עם ישראל במיטבו. אין לנו עם ישראל אחר. אין לנו עם ישראל שאוהב לריב ולהתכתש. קודש ישראל להשם. מהי הקדושה? הקדושה היא בעם, הקדושה היא בארץ. אנחנו נמצאים בתוך מהלכים אלוקיים אדירים שקוראים לנו בכל רגע ורגע. כפי שמרן הרב קוק אומר בקטעי המלחמה שלו, כשפורצת מלחמה מתגלהו כוחו של משיח. כוחו של משיח מתגלה, והנספים שלכאורה נספים בלא משפט הם קדושי עליון שמחזיקים את כל הכוח של האומה הישראלית הגדולה, והם היו צריכים להתגלות. הגבורה הזאת הייתה צריכה להופיע, והיא אכן הופיעה. ואתם גיבורי הכוח שלנו, אתם המתווי דרך שלנו. חושבים אויבינו שאפשר לעצור את מהלך הגאולה? נאמר להם לא ולא. עם ישראל חוזר לארצו. קיבוץ הגלויות מתגלה לנגד עינינו. השלב השני של טהרה מופיע והולך בכל רגע ורגע במרחבי חיינו. והכאב הגדול, ונתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם. הנה, הכאב הגדול, אנחנו מרגישים אותו, חשים אותו, ואתם תמשיכו בגדר, בקטע היותר גדול. אין מציאות של שנאה בתוכנו. לא תשנא את אחיך בלבביך. כולנו אחים. לא נצליח למחוק את הפסוק ואהבת לרעך כמוך. אתם גיבורי החיל, גם לימדתי אותם את זה. את מי לא אהבתם? מי שהכיר אותם ראה את האהבה יוצאת מהם. לא רק למשפחתם, לא רק לקטע הקטן ביותר, לכל מקום שהם הלכו. איזה הקרנה, איזה אהבה, איזה עוצמות של חיבה התגלו בעולם הזה. אני פונה מכאן לחיילינו, למפקדינו, הרימו ראש. נכון, שעות קלות נמצאות בתוכנו. שאו בגאון את תפקידכם, תמשיכו להוביל את עם ישראל בכוחו הגדול ובמהלכים האלוקיים שבו.
אני פונה לממשלתנו, ואני פונה לחברי הכנסת וראשי העיר, שגם ראש העיר נמצא בתוכנו, לרבנינו ולדיינינו ולכל מנהיגים בתוכנו. הובילו את עם ישראל, הראו את ממלכת עם ישראל במיטבה, וממילא אנחנו נדע שבאחדותנו אי אפשר לנצח אותנו. חבור עצבים אפרים, אנחנו. כשאנחנו מחוברים, גם במקרים הקשים שעם ישראל נמצא, קדוש ברוך הוא מניח. וזה סוד כוחנו וזה סוד גאולתנו. ואנחנו מבינים שאויבינו לא יוכלו לנו, לא ירימו ראש. והטהרה והקדושה תופיע בעם ישראל. יהי זכרם של ילדינו, נכדינו ומשפחתנו לעד.